אתגר הלימון. אנחנו שותים ואז צריכים לצלם את הפרצופים. מי שעושה את הפרצוף הכי מצחיק, מנצח. 3, 4, ו... רגע, עוד שתיתי. אני מפחד. רגע, לא נצחיק אותי, אני אקי. יאללה. עד הסוף, עד הסוף. נו, זה גם בריא. עד הסוף, בשלוק אחד. נו. אני מפחדת אבל בשלוק אחד. נו, זה בריא. יאללה, בשלוק, נו. אומץ. חומץ. לא בשלוקים קטנים. אני לא יכולה לעשות את זה ביחד אם היית מצחיק אותי ואז אני יכולה להקליט. יאללה, מאי. 3, 4. מאי תעשה ואז אני. גם מאי, שיהיה לך יאללה, עמית. לא. 3, 4. יאללה. רגע, אני גם צריכה לסיים. רגע, אני גם... יפה. היי לכולם, היום אני ואמא שלי עושים עושה ספורט. ביי ביי לכולם. איזה ספורט? ספורט אימונים שאמורים לעשות איפור ומי שיושב לה שמים לו חיידק. חיידק? עושים איפור ואז יוצא לו חיידק? איזה ספורט זה? ספורט ספורט זה אופניים, קורקינט. אבא, או ספורט איפור. ספורט איפור. אתה יושב ולי ואפרית אותך. זה הספורט, הבנתי אותך.